מה את זוכרת מהרגעים לפני הזנקה? אני זוכרת שממש התרגשתי ולא בדיוק הבנתי מה קורה סביבי. המסלול הוא מסלול של 200 קילומטרים. הוא בנוי מ-6 הקפות, שכל הקפה היא מצד של 33 קילומטרים. המסלול הוא כולל שטח אתגרים, עליות, ירידות, עם חסס, עם אבנים רומיות, עם חול, עם אדמה. ייאוש, משבר, חולשה, דיכאון, כעס. הדבר הכי קשה הוא להיכנס ללילה שלי. כי יש משהו בחושך הזה, בלבד הזה, בדבר החובר הזה, שאתה פתאום מרגיש עייף יותר ובודד יותר. אחרי כל כך הרבה שעות שהייתי ערה ושאני על הרגליים, אז פתאום הרגשתי שאני כבר לא שם, שמשהו בי פשוט עלה לשמיים ממש, וזה היה רק הגוף שם, ורק הגוף היה שם. זה מפחיד, כי אתה פתאום מתאמץ מהפחדים הכי גדולים שלך. מה זאת אומרת הפחדים הכי גדולים שלך? לראות את עצמך במצב הכי הכי קשה שלך במשברים. אתה פוגש את עצמך בנקודות שפל עמוקות, באמת, אתה הכי הכי למטה מבחינת תחושה, והפחד שלה שתהיה חרטה עמוקה. חרטה עמוקה שמה? חרטה עמוקה של לפרוס ו... ולא להתמודד עד הסוף עם האתגר. כי מה, עשיתי את כל זה עכשיו, הגעתי עד לפה, ואני פורשת, לא, אני מבטרת לעצמי. זה טעת של איזה אפוציטה, וחייתי מוצמי. אז מתי התחלת לעוד בעצם? התחלתי לרוץ כשהייתי נערה מתבגרת. האמת שלא הייתי כל כך טובה בזה, אבל רציתי להוכיח שאני טובה במשהו. ובאיזשהו שלב הבנתי שכשאני לא מבטלת לעצמי בריצה, אז משהו טוב קורה גם בחיים שמחוץ למסלול. כלומר, פעם החלומות שלי נראו לי בלתי ניתנים להשגה, אז היום אני מסתכלת על הדברים אחרת. וזה הקטע בעצם. בגלל זה אני מלמדת אנשים לרוץ.